מי שמצביע בשביל ש"ס ודאי הוא צריך לדאוג שלא לעשות את זה בשביל איזה תמורה, לקבל על זה שכר. אומרים שכר בעלמא ליקא. אם הקדוש ברוך הוא לא נותן שכר על מצוות, איך אפשר לבקש שכר על המצווה הזאת מש"ס? לדעתי כל מי שתומך בש"ס הוא תומך בעצמו. הוא לא תומך במפלגה עצמה, אלא הוא תומך בעצמו. ומי ידוע שתמיד לכל אדם יש לו נגיעה עצמית. אז שאדם ירגיש, כשהוא מצביע, יש לו נגיעה בזה שהוא יצביע. למה מה נגיעה? זה בעזרת השם, זה העתיד, זה ילדים, זה החינוך, זה כוח התורה, להרבות בכוח התורה, להרבות בכוח התורה. אני מתפלל שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו בזמנים קשים אלה, שאנחנו מתמודדים עם כל המצבים בעולם, אם זה כלכלה, אם זה ביטחון, אם זה יהיה רצון שהקדוש ברוך הוא ישמור על עם ישראל, שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו אחדות, כולנו בלב אחד, כאיש אחד, בעזרת השם, ונזכה לגאולה כרובה כן רצון, בזכות אבות הגן, ועד כל מי שתומך ומסייע במפלגה הקדושה הזאת ש"ס. חוזרים הביתה